זה הזמן לקצת... כן, בוא נדבר טיפה על, דווקא על כלכלה, כי יש לי דווקא עניין על, על הנדלה. חברים וחברות, בכן. מה לוז? שחר, הלאה, מה נשמע? שחר חסון, נגיע. שחר, ברכות על השיר החדש. תודה, כתבתי את זה לפרצוף שלך, אחי. למה יש לך פרצוף, אחי? לא, עזוב את זה, די, נו, לא צריך. בכיף. כן. מה לוז? בגדול, אנחנו בתוכנית, תודה, אנחנו עושים את התוכנית. ואין מצב שלך אולי 2-3 דקות לכמה אינפוטים שלי על פרצוף שלך, אחי? לא, למה? כי באת על הופעה, אחי, ואתה יושב עם הפרצוף הזה, ואני חייב להגיב, אני חייב שיושב לי על הלב, חייב להגיב לך על הפרצוף שלך. לא באנו להופעה שלך, שחר. אז למה אתם בשורה הראשונה עם פרצופים, יש פרצופים כאלה? איזה פרצופים, איזה פרצופים? פרצוף הזה, כי אני חייב להגיד לך שהפרצוף שלך, אחי, יש לך פרצוף, אחי, יש לך פרצוף, אחי, של פין באולינג שקולט מוהל. מה? אחי, יש לך פרצוף, אחי, של פינוקיו שלקחו אותו לפוליגרף. אוקיי, טוב. לא יכול לשקר, אחי. יש לך פרצוף, אחי, של טוקי שהתיישב לו פיראט על הכתף. מה? פלבל הפיראט, יישב לטוקי על הכתף. הפרצוף שלך. פיראט התבלבל, אחי. יש לך פרצוף, אחי. מה הלוז? מה אתה רוצה ממנו? מה הלוז? תפתח יום, תגיד לי מה הלוז. אני לא יודע מה הלוז. יש לך פרצוף, אחי, של רוח רפאים ביום של כביסה לבנה, אחי. זה הפרצוף שלך. אוקיי. פרצוף לבן של כביסה לבנה. בתעשה כביסה! כן. לרוח אין באמת סדין על הזה. כן, זה יש לך פרצוף, אחי, של בקבוק ליטר וחצי, שרואה לוע של מחזורית, אחי. יכול להיות. יש לך פרצוף, אחי, של פיטר פן, שקם בבוקר וגילה שצמחו לו מפרצים. בקר, אחי. לא נעים. זה לא נעים באמת. לא נעים. יש לך פרצוף, אחי, של לשון. לשון, אחי. של לשון. של לשון, אחי. יש לך פרצוף של לשון. כן. שמתקרב אל הקרתי ונבין. וואו, זה לא נעים. לא נעים באמת. שחר, ראש כחול יש לך. מה אתה רוצה? למה אתה... זה אתה הראשון שאומר את זה. זה הפרצוף שלו. פסת עליו. זה לא הפרצוף. כן, מה אתה רוצה? פרצוף. הוא יושב פה בשורה הראשונה עם הפרצוף המתפרצף. אני לא יושב בשורה הראשונה. מה הפרצוף? פרצף עליי בלי לוז, בא בלי לוז. איזה לוז? מגיע בלי לוז. אתה באת... נו. יושב פה עם פרצוף, אחי. אתה יודע איזה פרצוף הוא יושב פה? איזה פרצוף הוא יושב פה? פרצוף, אחי, של סביבון שפגש ספינר, אחי. וואו. יש לך פרצוף כזה, אחי. כן. אני לא מבין את איזה פרצוף יש לך. בוא תסובב, משחק. יש לך פרצוף, אחי, של ג'יני שדג משאלות. לא יודע מה לעשות, אחי. פרצוף שלא יודע מה לעשות. מי מבקש ממי משאלות? בהלם, אחי. בהלם, אחי. יש לך פרצוף, אחי, של מלך רץ שעקף אותו יוסיין בולט. כן. לא, שחר. יכול להיות שחר. יש לך פרצוף, אחי, של פח צפרדע שנשק אותו נסיך משום מקום. אוקיי, אוקיי, בסדר. יש לך פרצוף, אחי, של מדביר שהגיע לבית של ספיידרמן. וואו, אוקיי. ספיידרמן לא יודע איך... מה, ספיידרמן הזמין מדביר? אני צריך להבין, למה אתה פה בלי לוז? אוקיי, פרצוף הזה. תרפה ממנו. יש לך פרצוף, אחי, של צלחת חומוס בשישי שראתה חייל. אוקיי. וואו. אם לאכול אותי! חיקוי טוב של צלחת חומוס. יש לך פרצוף, אחי, של שניצל דינוזאו, שראה שניצל מטאור, אחי. יואי, מלא. להיכחד, להיכחד. יש לך פרצוף, אחי. יש לך פרצוף. שאני אכנס לפרצוף. לא, עזוב אותי, לא. אתה פרצוף שלו? איזה פרצוף, על איזה פרצוף לדבר? נו. יש לך פרצוף, אחי, של בעל מכולת שכונתית, שכל השכונה גדלה על הירקות שלו, אחי, ומשפחות שלמות היו עומדות אצלו בחוץ, מלקקות קרטיב מטרה, עד שפתחו מולו סניף של מגה 4 מפלצים, אחי. מפלצים. אוקיי. מפלצים. אוקיי. הוא לא יכל להתחרות עם המחירים, כי היו תנודות במשק, אנשים הפסיקו לבוא, נכנס לחובות, סגר את העסק, מת לבד, חולה וגיבן. כזה פרצוף יש לך. פרצוף שלך, אחי. האמת שזה קצת הפרצוף שלי, וואו. אדם שכזה, אחי. לפעמים. פרצוף, אתה יושב פה בשורה הראשונה. בסדר, שחר חסון. שניכם בשורה הראשונה, ואני פשוט... לא מבין מה אתה רוצה גם מהלוז, לא מבין מה הסיפור עם הלוז. אין לנו את הלוז שלך. חבל, אגב, כי אז היינו יודעים שאתה נכנס. חבל שפסתם את הלוז. שחר, תודה שקפצת, באמת. תודה, שחר. יש לך פרצוף. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'.